הקדוש, השם עליכם, תחיו. תגידו אמן. אמן. שהשם יברך אתכם עד בלי די. אמן. בבריאות. אמן. בשמחה. אמן. בהצלחה. אמן. בלב טוב. אמן. בגאולה. אמן. במשיח. אמן. חן יהי רצון ונאמר אמן. אמן. אני כל כך שמח לבוא למקום הזה. פעם שנייה. הטעם של הפעם מופלא, ככה אני נמצא בפינו, אז ככה זה ממשיך. וכמובן הדבר הכי טבעי שנדבר עליו זה על, על פורים. ויש ביטוי בחז"ל שבנוי על פרק בתהילים. תהילים כתוב שהקדוש ברוך הוא עוטה אור כסלמה, נוטה שמיים כיריעה. מה פירוש הביטוי עוטה אור כסלמה? האור שהקדוש ברוך הוא מאיר בעולם זה כמו בגד שלו. יש בגד, סלמה, כמו סמלה. אז הקדוש ברוך הוא לובש בגד כמו סמלה. השמיים זה כמו יריעה שהשם מתכסה בה. המכסה שמיים באבים, המכין לארץ מטר, המצמיח הרים חציר. כשאתה רואה את השמש, אתה עשוי לראות אותה בשני אופנים. כן? משל, למה הדבר דומה? אתה מדבר בפלאפון. יראה אותך אדם נבער. מישהו בג'ונגל, באפריקה. יראה אותך מדבר עם הטלפון, הטלפון מדבר. אגיד לך, מה אתה מדבר עם הטלפון? מה, המכשיר הזה יודע לדבר? אתה אומר, לא, אני לא מדבר עם הטלפון, אני מדבר עם הבן שלי שנמצא בישראל. הבן שלך בישראל, אתה מדבר איתו דרך הפלאפון. מבחינתו, אתה מדבר עם הטלפון. מבחינתך, אתה מדבר עם הבן שלך. זה שאתה מדבר לפלאפון, הפלאפון מדבר, זה שום רלוונטיות. זה יכול להיות הפלאפון הזה, זה יכול להיות הטלפון, זה יכול להיות מכשיר אחר, זה בכלל לא משנה. זה הכל כלים. אתה רוצה לדבר הבן שלך, הבן שלך מדבר איתך. זה דבר השמש. השמש אומרים לך, אומר לך דוד המלך, אמיר לארץ לדרים אליה, אם מישהו מאיר לך, עם פנס. אז פעם זה פנס, פעם זה נר, פעם זה אבוקה. תתבונן, אמר דוד המלך, זה הכל, הכל זה לבושים. כשאתה מתבונן ואתה רואה שהכל זה לבוש, אז כל המציאות היא מופלאה. זאת אומרת, גשם זה הקדוש ברוך הוא, המכסה שמיים והאבים, המכין לארץ מטר. אני לא מסתכל על הגשם כמו על הגשם, אני מסתכל על זה שמישהו הביא לנו גשם. אתה רואה את השמש, אותו דבר, כל דבר אתה מסתכל לא על הלבוש החיצוני שלו, אלא על המהות הפנימית שלו. זה שאומר את הגמרא, כנגד מה אמר דוד המלך את ברכי נפשי? כנגד העניין הזה שאנחנו אמורים להתבונן ולהסתכל ולראות איך כמו שהנשמה מלאה את הגוף. לית אתר פנוי מינה, נכון? בכל אצבע הנשמה נמצאת, אחרת לא היה חיים באצבעות. בעין, בלב, בכל... באותה מידה לית אתר פנוי מינה. מלא, הקדוש ברוך הוא מלא את הכל, כמו שהוא מחיה את הכל, ככה הנשמה מחיה את הגוף, כמו שהוא בחדרי חדרים, בפנים שבפנים, ככה הנשמה בפנים שבפנים, אתה לא רואה אותה, אבל היא זנה את הגוף, היא מחיה את הגוף, היא מלאה את הכל, היא נסתרת, אבל בלעדיה אין חיים. הנשמה הולכת, הגוף מתפורר. כך מציאות השם בעולם, מלא. אתה רואה את הלבושים, כמו שאתה, כשאתה מחבק את הבן שלך, אתה לא מחבק את הסוודר שלו.
אתה מחבק אותו דרך הסוודר. ככה אתה אמור להתייחס לעולם. למה הבאתי את ברכי נפשי? אנחנו לא בראש חודש, אנחנו עכשיו בחודש אדר. זה בדיוק סיפור המגילה. סיפור המגילה הוא היכולת לראות את המציאות מבעד לחומר. זה בדיוק הסיפור של המגילה. זה דבר פלא גדול. זאת אומרת, בפועל, כל אחד היה יכול לומר על מה שהוא רואה באותה שעה, נקרא. היא מתוחכמת, היא המלכה, היא בבית המלך. כאילו איפה הקדוש ברוך הוא נמצא פה בכלל. אבל כל אותו דור, כל אותם אנשים היו אמרו על הניסים, שעשית לאבותינו, בימים מהם בזמן הזה. אנחנו רואים את, אנחנו מודים להשם, מודים להשם על מה שקרה פה. וזה בדיוק הפך מה שהיה, מה שהיה ביציאת מצרים. ביציאת מצרים זה בדיוק הדבר ההפוך. יש מדרש שאומר, משל למלך, שהיה לו פרדס נאה ויפה, ופירות טובים ומתוקים, ופסמים ש... רחם נודף, ופחד שאנשים ייכנסו לפרדס. ו... מה עשה? העמיד כלב וכלבים סביב הפרדס, שכל מי שהוא נכנס לשם, הם נושכים אותו וקוראים את בגדיו. והיה אוהבו של מלך רואה, עובר במקום, וראה את הפירות המתוקים, ויריח את הפסמים הנעים, ואמר, חמד לו אחד לקחת, לגנוב מה שקוראים. ונכנס לפרדס, ובא הכלב ונשכו וקרא את בגדיו. מגיע אוהבו של מלך למלך, הוא רואה שהוא ננשך, מה אגיד לו? באת לגנוב? הוא אומר לו, איזה טיפש הכלב הזה שקרא לך את הבגדים. כך אומר הקדוש ברוך הוא, זכור את אשר עשה לך המלאק. המלאק זה הבעיה. המלאק זה לא הבעיה. אבל זה הכלב שנשך. הבעיה שאתם נכנסתם למקום שאסור להיכנס. מהו המקום שאסור להיכנס? חכמינו אמרו, המקום שאסור להיכנס, זה השאלה שהם שאלו כחודש אחרי קריאת ים סוף. היש השם בקרבנו עם עין? האם השם נמצא פה או לא? מסביר הרמב"ן מה הייתה השאלה. הם אומרים למשה, שבועיים קודם, בתתווה ויער, המלאק זה סוף יער, כמעט תחילת סיוון. אבל תחילת יער, בין זה יער, אומרים למשה רבנו, למה הוצאת אותנו ממצרים? אמרנו לך, אל תוציא אותנו. אומר למשה, אני יוצאת אותך ממצרים? אני? אני אצאת לכם ממצרים. אני ואהרון, ואנחנו מה? השם הוציא אתכם ממצרים. מה זאת אומרת השם הוציא? אנחנו ראינו במו עינינו איך אתה לוקח את המטה וקורע את הים. ראינו, זה אתה. אנחנו ראינו במו עינינו איך אתה מרים את המטה והופך את המים לדם. זה אתה, זה לא השם. נשמע הזוי, אה? אבל זה מה שהם אומרים. היש השם בקרבנו, עם עין? זה השם פה מוליך את כל המהלכים האלה? אולי זה משה ואהרון? על זה בא עמלק. המשל המפורסם, כולם מכירים אותו, רש"י מביא אותו, משל לאדם שהיה מרכיב את בנו על כתפו, וכל מה שהבן אומר, אבא אומר לו, כך. אומר לו, אבא, תן לי, כך. תן לי פרי, כך, תן לי מים, כך, תן לי כובע, כך, תן לי סוודר, כך, תן לי קיים, כך, כך, תן לי וואה, אבא אוהב את הבן שלו, מפנק אותו. הגיעו לפרשת דרכים, ואז מישהו רואה את הבן, אמר לו, איפה אבא שלך? אמר לו, לא יודע. מה לא יודע? אתה יושב עליי, אני מרכיב אותך, תן לך מה שאתה רוצה. אתה אומר, לא יודע?
טוב, אני צריך להראות אותך כדי שתראה איפה אני נמצא. מוריד האבא את הבן, בא הכלב ונשכו. הדו עוד הכתיב, אחרי שכתוב, היש השם בקרבנו עם עין, ויבוא המלאק. המלאק הוא למעשה הכלב שנושך את מי שיחס לפרדס בלי רשות. הם טעו, אז הוא בא. המלאק הוא לא הבעיה. הם הבעיה. אבל בשם כבודם, אומר להם השם, המלאק. הכלב. אבל באמת שלא הכלב, באמת זה אתם. זה המלאק שהוא בא ביציאת מצרים. במגילת אסתר, הניצחון שמנצחים את המלאק, הוא בדיוק בנקודה הזאת. באמירה, יש השם בקרבנו. שם היו ניסים גלויים. הם הסתפקו בשאלה. אז לכן הם אפילו לא, הם לא מצליחים אפילו להרוג את... יהושע בן נון, ויחלוש את עמלק. מה זה ויחלוש? החליש אותו. למה יחליש אותו? תהרוג אותו. הוא לא יכול. הוא לא מסוגל, כיוון שבני ישראל עוד לא ברור להם. לא סגור להם העניין. הם מתייחסים לפלאפון, הם מתייחסים לשמש. הם לא מתייחסים לקדוש ברוך הוא. הם לא אומרים, השם הוציא אותנו ממצרים. נכון, בשירת הים הם אמרו. אבל שירת הים, זהו. התלהבות הרגע, חוזרים לשגרה, הם לא מרגישים בנוכחות השם, וזה דבר נורא והיום. נורא והיום. הם עד כדי כך לא מכירים בנוכחות השם. חכמנו אמרו על הפסוק של חטא המרגלים. כתוב שאמרו המרגלים, חזק הוא ממנו. מה אמרו חכמנו? כל אחד מכיר. ממנו זה פשט, אין מקרה יוצא מדי פשוטו. זה הם, אנחנו, מאיתנו. דרשו חכמים, ממנו, אפילו הקדוש ברוך הוא לא יכול. עקרו את הפסוק מפשוטו? ממש לא. ממש לא. זה בדיוק הסיפור של הלבוש. אנחנו, הלבוש שלו. כשאתה אומר אלוהינו ואלוהי אבותינו, מה פירוש אלוהינו? מה פירוש אלוהינו? אלוהינו, תרגום בזה, בעל כל הכוחות כולם, נכון? אז מה פירוש אלוקינו? הכוח שלי ללכת, זה הכוח שלו, כן? הכוח שלי לראות, זה הכוח שלו, שמתלבש בתוכי. וכמו שהכוח של השמש להאיר, זה הכוח שלו, שמתלבש בשמש. הלבנה, זה הכוח שלו, מתלבש בלבנה. החום, זה הכוח שלו, שמתלבש. החיים, זה הוא, מתלבש. איך אומר פתח אליהו? כמו המים שנמצאים בתוך האילן, שאתה לא רואה אותם, אבל הם אלה שמצמיחים אותו. שלום עליכם. שלום כבוד הרב. שלום עליכם. נחילה הרב. כמה יד ישקל לילנה והתרבה באוש הקיו. כמו המים שנמצאים בתוך האילן, והם מצמיחים אותו. אתה לא רואה את המים, אבל זה כל הצמיחה משם. כך הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות, כמה ידי השקיל אלנה, והתרבה ברוש הקיור. זה המחיה את הכל. וזה המציאות. זה המציאות שאנחנו אמורים אותה להתבנן. זה מה שהם לא ראו ביציאת מצרים, ולכן בא להם המלאק, והם לא מצליחים להתגבר עליו, אלא רק להחליש אותו. כן? וזה המציאות שהייתה בפורים, שבגללה כתוב שזה מתן תורה האמיתי. מה זה מתן תורה האמיתי? זה שמצליחים לראות את השם במציאות שבכלל לא קיימת. זה הסיפור של חזק וממנו.
הקדוש ברוך הוא בתוכך. כשאתה אומר חזק ממני, אתה כאילו אומר חזק ממנו. כי שם השם נקרא עליך, עליך. רגע, עליי? אני פה אישיות עצמאית. איך אומר דוד המלך? כי בך ערוץ גדוד, ובאלוהי ידלק שוב. זה הסיפור של עץ הדעת ועץ החיים. מה הסיפור של עץ הדעת והחיים? מי שהרי מתבונן במגילה, זה כל הסיפור של המגילה, זה סיפור של עץ הדעת. ככה חכמינו אמרו בגמרא, המן מן התורה מניין? המן העץ. מה זה קשור לי? מה זה קשור? אז ברשותכם, טיפה רגע להתבונן פנימה. אתם רוצים רגע פנימה קצת? כן, רוצים פנימה? הרבה. אז נעשה איזה ברכה. אנחנו כשותים מים, ואנחנו אומרים תודה רבה על המים שאתה בראת לנו. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. כשאדם הראשון אוכל מעץ הדעת, אז מה קורה לו? הוא מתבייש מהקדוש ברוך הוא, נכון? הוא מתכסה. לפני שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת, הוא לא התבייש. למה הוא לא התבייש? מה היה לפני ומה היה אחרי? התשובה. לפני שהוא אכל מעץ הדעת, הקדוש ברוך הוא בתוכו. הוא אלוהינו, הוא החיים שלנו. הוא שורש החיים. שורש החיות בעולם זה, מאיפה יש לי מהות, מאיפה יש לי חיות? אלוקים ברא אותי. הוא בתוכי. מלוא כל הארץ כבודו. אז אדם יכול להתבייש מעצמו? זה מן ההווה, נכון? ברגע שהוא אכל מעץ הדעת, אני פה, ואתה שם, אז אני שם איזה מכסה כדי לכסות את עצמי ממך שאתה שם. כן? עץ הדעת מה הוא עשה? הוא כאילו, אני פה, אתה שם. פשוט, נכון? כן או לא? כן, לא, הוא קיים אלוקים, אבל הוא שם. ברור. כן או לא? בסדר? דוד המלך כתוב שהוא חי 70 שנה, לקח אותה מאדם הראשון לפני שחטא. אדם הראשון חי 930 שנה, דוד חי 70 שנה. ה-70 שנה של, של דוד המלך זה של אדם הראשון קודם החטא. לכן דוד המלך אומר, אני רץ, כן? ממה אני רץ? איתך, בך, ערוץ דוד. כשיש לי איזה גדר לקפוץ מעליה, בך, באלוהי, דלק שור. זה אני, אתה בתוכי. לכן דוד המלך אף פעם לא מתגאה. מצד אחד הוא מלא עוצמה ומלא כוח ומלא אושר ומלא מלוכה. עד שאני אומר, זה אתה בתוכי. יש כתוב בסוף דברי הימים א', כשדוד המלך מכין את כל הכסף והזהב והכל, הוא אומר, לך השם הגדולה והגבורה והתפארת, אפילו המלוכה היא שלך, לך השם הממלכה. הכנתי הרבה כסף וזהב, אבל זה לא שלי. אני המצאתי את הזהב, אני עצרתי אותו, אתה שמת אותו במעבה האדמה, אני רק הוצאתי אותו. כי ממך הכל, ומידך נתנו לך. מה, אני תורם למקדש, הוא אומר. אני לא תורם כלום, זה שלך. הכל שלך, זה הכל שלך. דוד המלך מבין את האמת. זה שלך הכל. אני ראיתי רק בשמחה להתנדב לך. מה שאני יכול לתת לך זה רק את השמחה. כי באמת זה הכל שלך. העיניים שלי שרואות ממך. זה שאני רץ ממך, זה שיש לי רצון זה ממך. יש לי מחשבה, מאיפה יש לי מחשבה? זה ממך. זה הכל ממך. זה המחשבה של קודם החטא, זה עץ החיים.
ועץ הדעת זה הניתוק. המן מן התורה מניין, המן העץ, עץ הדעת. זה הניתוק. התיקון שלו זה ההבנה של את אתר פנוי מיני. שכל מה שאתה רואה זז, זה ממנו. התבונן, ואז אתה אדם, פשוט שיוויתי השם מגדי תמיד. ולכן הם, כל מה שקורה במגילה, הם אומרים, תודה לך השם. ולכן הם מנצחים את המן. זה החידוש הגדול, כי תמיד אנשים טועים בזה. בשאלה המפורסמת, מתי חגגו מרדכי ואסתר והיהודים בשושן? לפני שהם ניצחו את המן, או אחרי שהם ניצחו את המן? בתשובה רפונית, כל אחד יראה מהשבוע, מה זאת אומרת, ודאי אחרי, לא? אחרי שניצחת, אתה אומר תודה רבה. אבל אם תקראו את המגילה, מתי תראו, מתי זה היה? לפני. לפני שהם נצחים את המן, הם מודים להשם. למה? לכאורה זה הפוך מהסדר, נכון? התשובה היא, זה שאתה מכיר שיש השם בקרבנו, זה שאתה אומר, תודה רבה, ריבונו של עולם, אני רואה, הנה, ברוך השם, המן נתלה, נכון, עוד לא ניצחנו, אבל אנחנו כבר רואים איך, אנחנו רואים את השם, נטרלת את המן. כל הכוח שלו נובע מתוך העובדה שאתה אומר, יש השם בקרבנו, אין השם בקרבנו. אני אספר לכם, קראתי כמה שיחות של הרבי מחב"ד, אז הוא כותב על ימינו, הוא אומר דבר פלא, הוא אומר, בימינו, מה שאנחנו רואים זה יותר מפורים. הוא אומר, יותר מפורים. למה מפורים? כי פורים, כל המגילה מתרחשת על פני הרבה שנים, משנת 3 למלכותו עד שנת 12, 13 למלכותו, כן? ושנה אחרי זה, וכאילו אפילו 11 שנים, זה כל המגילה מתרחשת. אומר, אצלנו, הוא כותב את זה בהקשר למלחמת המפרץ, אז אומר, אפילו אנחנו יושבים ככה ולא עושים כלום, זה פשוט, זה נעשה יותר גדול מפורים. כותב את זה גם בהקשר ליציאת יהודי רוסיה. הוא אומר, אם אתה לא רואה את יד השם, זה נאמר, גאלנו וגאל את אבותינו. איך אנחנו מברכים בליל הסדר, נכון? אשר גאלנו וגאל את אבותינו. אם אתה לא רואה את יד השם במה שקורה איתך, אז לא הבנת את פורים. זה פורים. פורים אתה רואה את יד השם בכל דבר. אז הוא אומר, בדורנו זה לא כמו פורים. פורים זה היית צריך מאמץ מיוחד בשביל ללמוד ולהתבונן ולראות ולומר, או, יש השם בקרבנו. בימינו הוא אומר, זה פשוט הרבה יותר פשוט. הוא כותב את זה על הרבה דבר, הוא כותב את זה על המהפכה שקורית בעולם, שהקדוש, שבני אדם כבר קצה נפשם במלחמות. הוא כותב את זה בהקשר לכך שהיה בימיו, בשנת תשנ"ב, א', הסכם סטארט אחד של פירוק נשק הגרעיני. אז הוא אומר, זה, מאיפה המציאות הזאת דיברה? מאיפה זה מגיע? מאיפה זה מתרחש? הוא אומר, העולם עובר בתודעה שלו מהפכה. מעין לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא למדו מלחמה, וחיתותו חרבותם לעתים. משקיעים את המיליארדים שהשקיעו בנשק הגרעיני, בבתי חולים ובחקלאות. אומר, תפתח את העיניים ותראה. אתה מסתכל בחוץ, אתה אומר, נשיא ארצות הברית ונשיא ברית המועצות, קיבלו החלטה פוליטית. זה לא, זה אתה מתייחס למכשיר, תסתכל לקדוש ברוך הוא שהוא הבטיח, והנה הוא עושה. אתה רואה את יהודי רוסיה יוצאים, אתה אומר, זה לא פוליטיקה, זה הקדוש ברוך הוא הבטיח, ושב השם את שמותך ויחמך ושב יקימת, ועושה, הנה תסתכל, עושה. תראה את הפועל בנפעל. תראה את הקדוש ברוך הוא, איך שהוא מנהל לך את כל העניינים. כך הוא אומר גם כנגבי מלחמת ששת הימים. וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. אז הוא התחיל את המבצע של התפילין. הוא אומר, למה? אנחנו ראינו כולנו את כל ששת הימים, כולנו ראינו. אריק שרון. מה? אחי ואריק שרון, אתה אומר.
אריק שרון, אז עוד לא היה אריק שרון. הרבי הנחה אותו. אבל לא הבאתי, כל המהות, חשבתי שכל המהות זה ללות מעולם העשייה. ופתאום אתה בא ואתה אומר בדיוק הפוך, כל הזמן תראה את ההסתרה. כאילו, תעבור את ההסתרה. אני רוצה להפקד ללות מעולם העשייה, והעולם שלי נמצא בו. בדיוק. זה המהות. לא, אתה נהנה מעולם העשייה, ואתה רואה בעולם העשייה את כל העולמות. כמו שאתה אומר, אני רואה את הבן שלי, כן? אבל אני רואה אותו, אני רואה אותו בעולם העשייה, אבל אני מדבר איתו עם הנשמה, עם הרוח, עם האישיות שלו, עם החוכמה שלו, עם ההוויה שלו, עם החיים שלו, שזה דבר לא נראה. אבל זה מלובש בעולם העשייה. אתה מתייחס לעולם העשייה עם כל הרבדים הפנימיים שיש לו. לא את החיצוניות. כשילד שמתחפש בפורים, תמיד הוא יודע שבסופו של דבר יש לו משהו מתחת. בדיוק. בסדר, הוא כרגע נהנה מפורים. אבל אנחנו, זה הנקודה של השאלה אם אתה מתייחס לחיצוניות או לפנימיות. אם אתה מתייחס לחיצוניות, אז אתה אומר, אני רואה את משה קורא את ים סוף, אז משה קרא את ים סוף. זהו. אז אתה אומר, השם לא נמצא פה. אבל אם אני מספיק חכם, אז אני מבין שזה לא הפלאפון, זה האדם שמדבר. זה לא הפלאפון. כן? אז מישהו ברא את השמש לעיר, זה פנס. אז מי מאיר? הפנס מאיר. מישהו מאיר עם הפנס, מישהו מדליק את הפנס. ההתבוננות הזאת, המחשבה הזאת, היא מביאה את פורים. זה כל הסיפור. זה לא הייתה לי השאלה. השאלה הייתה אם אני צריך. זה בדיוק ההתמודדות שבגללה עם ישראל לא מצליח להגיע לארץ ישראל, 40 שנה. כתוב ש-40 שנה בני ישראל לא מצליחים לקלוט את הנקודה הזאת, ולכן 40 שנה הם מסתובבים במדבר, סביב עצמם. עד שהם קולטים, כתוב, ולא נתן השם לכם לב לדעת ועיניים לראות, ואוזניים לשמוע עד היום הזה, זה נאמר בשנת ה-40. זאת אומרת, עד שהם לא קולטים את העובדה שהשם פועל בתוכם, הם לא מצליחים להיכנס לארץ, כי... אבל כשהם מבינים שהשם בתוכם, אז אם השם בתוכם, אז מה הפחד? כמו שכתוב על אסתר, כתוב שאסתר מגיעה לאחשוורוש. אז... הביטוי שמבחינתה זה, ותלבש אסתר מלכות. אומרים חכמי הרמז, היא אומרת לאחשוורוש, יבוא המלך והמן היום אל המשתה. אז כל אחד שם לב שהמילים יבוא המלך והמן היום, זה ראשי תיבות שם השם, נכון? יוד כה וו כה. שהמשמעות, שכשהיא מגיעה, שורה אליה שכינה. בסוף, מגיע בן אדם, מגיעה אישה, מגיעה מלכה. אבל העובדה שהיא מודעת לעובדה שמה שמחיה אותה, מה שנותן לה את הכוח, מה שנותן לה את המלכות, מה שנותן לה את העוצמה, את החיות, זה הוא, זה נותן את הכוח, ואז הוא לא עומד לפניה. אותו דבר כשעם ישראל נלחם, כמה אחוז עם ישראל מקרב האנושות? רבע אחוז היום, כמה היה גם אז? אחרי חורבן בית ראשון. לא הרבה. אבל כשהם באים ככה, ואיש לא עמד לפניהם. כשבני ישראל באים ככה, עם עיניים פקוחות להבין שהשם בקרבם, איש לא עמד לפניהם. הם מנצחים את יריחו, הם מנצחים, כובשים, נכנסים לארץ. אבל אם אדם לא מודע לדבר הזה, הוא לא יכול לנצח, אז הוא מסתובב במדבר 40 שנה. אומר חכמנו, המודעות הזאת, התובנה הזאת, זה מפיל את עמלק, הוא מקים את המלאק. ההבנה, כשאתה רואה את עולם החומר, עולם העשייה שאתה אומר, אני רואה את השם בתוכו, או לא רואה את השם בתוכו? מנותק או קיים? אם זה קיים בתוכו, ניצחת את המלאק. אם לא, עץ הדעת. אמן. וזה מאוד משליך לימינו. על הרבה דברים שאנחנו רואים בימינו. אתה אומר, עם ישראל הוא עם חכם. למה הוא עם חכם? מאיפה החוכמה? מאיפה החוכמה של עם ישראל? עם ישראל חכם, ראים את החיילית עכשיו,
הרבה דברים, כל מיני המצאות. מאיפה זה בא חוכמה? אם אתה מבין שהקדוש ברוך הוא חלק מחוכמתו לבשר ודם, אז הוא נתן בך את החוכמה, אז אתה אומר, וואו, תודה רבה, אני רואה חוכמה, אני מברך עליה, אני רואה את הקדוש ברוך הוא, אני רואה את, כמו שאני מברך על תפוח, אני מברך על המים, כמו שאני מברך על השמש, מברך על הלבנה, מברך על הבגד, מברך על הנעליים, מברך על, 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 על האור, מברך על כל מה שסביבי, אני רואה דרכו את, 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 את פעולת השם, כך גם אני מברך על החוכמה שהיא נוכחות השם בקרבנו. אבל כשאדם לא מברך על זה, אז זה מתנתק. בעיה עם ישראל עם החוכמה הזאת לא עושה רק דברים טובים, זה הבעיה, שכניסו בנו יותר מדי חוכמה וזה גם לא טוב. החוכמה הזאת עם... זה פוליטיקה כבר. אני לא מדבר על מה, אני אמרתי בגדול. ברור, כל דבר שאדם מקבל יכול לפעול לטוב ולרע. גם חוכמה, כמו שאמרת, וגם יש לאדם מכונית, יכול להיות טוב לרע, נכון? ויש לאדם אש, יכול להיות טוב ולרע. יש לאדם עושר, וגם יכול להיות טוב ולרע. אבל בסופו של דבר, התהליך הוא שהטוב מתגבר. אם אתה מסתכל על, על המציאות שאנחנו חיים בתוכה, הטוב מתגבר. האור מתגבר. אם אתה רוצה את זה במספרים, כן? מבחינה חומרית, עם ישראל, נגיד, צובר יותר כבוד בעולם, יותר מעמד בעולם, יותר עושר, יותר עוצמה צבאית, יותר עוצמה חקלאית. מבחינה רוחנית, נגיד, המספר הישיבות בארץ הוא קופץ פלאים, כן? מספר ההתעוררות התשובה היא גדולה בעם ישראל. מספר האנשים שהם יותר קרובים לאשם, יותר הולך וגודל, וכל ה... זאת אומרת, יש תהליך של צמיחה. נכון שיש תמיד את הקליפה ואת הפרי, אבל בדרך כלל הפרי הוא הרבה יותר משמעותי מהקליפה. וכשאתה מסתכל על המציאות שעם ישראל נמצא בתוכה, אז הפרי הרבה יותר גדול מהקליפה. נכון שיש קליפה, אבל בסוף תסתכל על, על, על התוכן, אז כשבא החקלאי ומסתכל על הפרדס שלו, אז הוא אומר, יש לי פרדס מלא קליפות, יש לי פרדס מלא פירות. הוא מתייחס לפרי, נראות שהוא רואה את הקליפה, הוא מתייחס לפרי. אבוי אם הוא מתייחס לקליפה, נכון? זה דבר בדורנה, אתה אומר, אני מסתכל מה שקורה בדורנה, יש כזה צמיחה, עלייה, פריחה, התחזקות, התעצמות. ברור שיש פה ושם קליפות. אבל... זהו, אחיי ורעיי. אני רוצה באמת שנזכה תמיד לממש את המבט הזה של פורים תמיד. אנחנו אומרים את על הניסים בברכת מודים. בברכת מודים אנחנו אומרים, על ניסיך שבכל יום עמנו, ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת. על אלה אנחנו מודים ערב ובוקר וצהריים. אני יכול לשאול אדם, מה זה ניסיך שבכל יום? יש כל יום ניסים? איזה ניסים יש כל יום? לא שומע? התעורר בבוקר. זאת אומרת, הניסים שמדובר עליהם, הניסיך שבכל יום, להתעורר בבוקר. שיש השמש זורחת. ושהים קיים, לא שהים נקרא. שהשמש עוברת, לא שהיא נעצרת. שאני מצליח לראות את, את, את השמש הזורחת, ואני אומר נס. שאני מצליח לראות את, ה, את, ה, את המים בקוס, ואני אומר, פלא. שאני מצליח לראות את העיניים פקוחות, ולהבין את הפלא שבדבר. זה הכל תובנה שרכשנו בפורים. בפורים רכשנו את התובנה לראות את הקדוש ברוך הוא, גם כשים סוף לא נקרא. בפורים רכשנו את התובנה לראות את הקדוש ברוך הוא, גם שלא מתהפכים מים לדם. זה המיוחד של פורים, וכשרכשנו את זה, כתוב זכרם לא יסוף מזרם. זה לעולם לא עוזב אותנו. התובנה הזאת, כשהיא קיימת, היא קיימת תמיד. ים סוף שנקרא, זה חד פעמי. שמש בגבעון דום, זה חד פעמי. שמש זורחת, זה כל יום. מי שרואה את הנס בשמש הזורחת, הוא רואה אותה כל יום. מי שרואה אותה רק בשמש העוצרת, הוא רואה אותה פעם, וזה נשכח. זה המיוחד של פורים. מי רצון שבאמת נזכה
שהקדוש ברוך הוא יאיר את עינינו לראות אותו בכל מקום ובכל זמן, אמן ואמן. ברוכים תהיו, שלכם פורים שמח, שלכם ברכה במשפחה, שנזכה שמתוך העיניים הפקוחות האלה יסתלק מאיתנו קליפת עמלק. אמן.